בכל בוקר מתעורר מוקי הירוק על גבעת טרשים נידחת ובודק שהוא עדיין בחיים. השומר שלו קרביץ, 300 שקל שעה, כבר הוציא את הכלבים לטיול, סירק את הכבשים ובדק שאין מטען מתחת לפונטיאק. אני פותח את החלום, רואה רק ערים. אתה מבין? נהייתי איש טבע פתאום. גלדי כלבים, עיזים. מה לי ולקטע הזה? תן לי בתים מלונים, תן לי על רום סרוויסים, מה לי ולכל החרא הזה? פעם, בתחילת שנות ה-80, מוקי הירוק נחשב לכוכב נבחרת האפרוחים של עולם הפשע הישראלי. הוא התפרנס משודים של חנויות תכשיטים וטיפס בהתמדה לצמרת. זה הפשע. זה הכל משחק מוחות, אתה מבין את הקטע? אוזנה. אתה נכנס לבר, נכנס לקזינו, נכנס למקום שאין משטרה, משחקים קלפים, מקום שאסור במשטרה, פותח ויכוח עם מישהו, דופק לו ברגל. וזה לידו, אתה אומר לו, ימני, ככה אתה אומר לבית חולים, איך תחת זבל. באותו רגע, 30 איש שמה, תאמין לי, חייתי תל אביב יודעים מי אתה. אתה מבין? אתה בא, אוכל, שותה איפה שאתה רוצה, לא חשוב כבר כסף. זה כבר מתפשט לבד. זה הפשע. במרץ 1984 מוקי יוצא למשימת חיסול, או כמו שהוא קורא לזה, להוריד בן אדם עם עוד 2 שותפים לעבודה. הרצח בוצע, לא פוענח, ופתאום, אחרי 4 שנים, מתחילים טלפונים אנונימיים באמצע הלילה. המלחמה נפתחה סתם, כאילו, על רקע של כלום. אתה מבין? הפחדים נכנסו מטלפונים אנונימיים. פחדים, אתה מבין? פתאום מתקשרים אליך, אתה רואה את ההוא וטעות. טוב, מי אתה בטלפון, יא חתיכת מניאק? אתה כבר נכנס לפרנויה, אתה אומר, אולי ההוא דיבר, אולי זה דיבר. לא שווה, אף אחד לא שווה שאני שווה בשביל מאסר עולם. ואז אתה מתייעץ עם השותף שלך, ואז הוא נכנס לפרנויה ממך. מה פתאום אתה מדבר על דבר כזה אחרי 4 שנים? ואז הוא מתכן להוריד אותך, ואז אתה מתכן להוריד אותו. שיקגו, בקיצור. ואז באה למוקי הצעה מפתיעה מהמשטרה להיות עד מדינה. לא, ואז אני הולך חושב. בא למקום כזה פיקנטי כמו שאתה רואה, יושב לי כמה ימים, חושב, מה האופציות? עכשיו היה לי או להוריד את ה3, שאחד האחים כבר ידע מהסיפור ואני נכנס לתמונה, יש לי או 3 מאסרי עולם או לצאת את מדינה, או שיורידו אותי באיזשהו שלב. אבל עד שלא הייתי בטוח שאו שאני יורד או שאני יושב 3 מאסרי עולם, לא חתמתי. בסוף מוקי חתם על חוזה של עד מדינה, ועוד איך חתם. הוא הפליל את 2 השותפים שלו לרצח, שלח אותם למאסר עולם, ובאותה הזדמנות הפיל עוד 14 סוחרי סמים גדולים בתל אביב. אבל מוקי לא לבד. אם הוא היה מקשיב בתוכנית השבועית של שרה אנג'ל ברדיו, הוא היה מגלה שיש בחוץ הרבה יותר עדי מדינה מסתם פושעים שיושבים בכלא. עכשיו אני רוצה לספר לכם את הסיפור שלי. היינו 10 נאשמים. נאשמנו ברצח כפול. 7 נאשמים הפכו לעדי מדינה. נשארנו 3. שמעיה, אני וחיים שושן. אני זוכתי. חיים שושן נרצח. אדם אחד יושב במאסר עולם. שאר 7 עדי המדינה היום ברחובות. העד הראשון הוא המזעזע מכולם. קוראים לו, והוא מכונה. אדון הוא העיד במשטרה שהוא רצח במו ידיו את 2 הנרצחים. ותיאר את זה בצורה פלסטית. הוא תיאר איך הבחורה ישבה במכונית, איך ירו לה בראש, איך החלק העליון של האף. הדבר היחיד שהדאיג אותו זה הריפודים של האוטו. השופטים לא יכלו לתת לו ללכת. היד רעדה להם כשהם חתמו על השחרור שלו. והיום הוא בחוץ. פושע כתמיד. יש כל מיני קומבינות. יש לך טורקיה, הימורים. יש לך כל מיני קומבינות, עסקאות. יש לך אירופה, ממדינה למדינה.
שאתה יכול להרים בתוך שעתיים, 200, 300. אני חי את הרגע. בשבילי זמן שאול. כל יום זה זמן שאול. כל יום שעבר, שמע ישראל, יש אלוהים בשמיים. כמה אנשים רוצים להרוג אותך? רציניים, מסוגלים, כבדים, 6. הייתי חוזר, דופק חופשי ברוורס ונכנס בקיר, אנחנו שרמו אותה ב-180 גם. תאמין לי. אין אחור. עכשיו להסתכל קדימה, איך להחיות אותם, כן? אני מרחם על אלה ששם, שחותמים עכשיו, שסטלבטים עליהם, אתה מבין? הטריים האלה שעוד לא יודעים את הכאב, עוד לא יודעים את המחיר, אתה מבין? עוד לא יודעים כמה זה יעלה להם.